חברים, חברות, תמיד הייתי בשין בסוף, לא ידעתי שגם הרייש, דרור ישיר אותי בסוף, אבל אולי אחרון חביב, לא, תום גם, אני מקווה שגם ב-19 בינואר יהיה אחרון חביב, אבל במקומות הראשונים. אני חברי ועידה, חברות ועידה, קודם כל אני רוצה לברך את כולכם, אני גם חבר ועידה חדש, אז ברכות על היבחריכם, ברכות לזהבה, גם ליום הולדת, גם להיבחרך מחדש, וחברות וחברי הכנסת של מרץ, ואני רוצה לומר, כמתמודד, במקום הראשון, חברות וחברי הכנסת המעולים של מרץ, הם ייכנסו, אצלי לפחות, ואני בטוח שאצלכם, לראש הרשימה. אבל אני רוצה לומר דבר נוסף. קודם כל אני אציג את עצמי, שמי דוקטור רון שביט, ואני מומחה לפסיכולוגיה פוליטית, פרשן פוליטי בערוץ הכנסת. הייתי כותב הנאומים של נשיא המדינה שמעון פרס, ובמשך 18 שנה, במשך 18 שנה אני מפקח מחוזי ומשמש בתפקידים בכירים במשרד הרווחה. תרשו לי לומר משהו אישי בקשר לערכים של מרץ. אני איבדתי את אמי, זיכרונה לברכה, לפני מספר חודשים. איבדתי את אבי לפני 4 שנים. אבי היה איש מפ"ם, ניצול שואה מהונגריה, אמי תימניה, חרדית. מהבית שאבתי את הערכים של מרץ, הערכים של שוויון, של כבוד האדם, של האמת, של היושרה. אלה הערכים שאיתם אני רוצה ללכת אל הכנסת, ואני רוצה לבקש מכם את האמון. אבל אני רוצה לומר עוד דבר אחד חשוב. חברים, דווקא מהכובע של הפסיכולוגיה הפוליטית, איך מרץ הכפילה את כוחה בפעם שעברה? כי היא רעננה את השורות. ואם אתם חושבים שלא נרענן הפעם את השורות, זאת תהיה שגיאה גדולה. בעשירייה הראשונה חייבת להיות גלריה אטרקטיבית לציבור. אני לא אומר רק עליי, אני אומר תבחרו את הנבחרת שפורצת את הדימוי של מרץ, שמביאה קהלים חדשים ומנדטים חדשים. ודבר נוסף אחרון, להצביע לאיכות, לא לדילים. אנחנו אנשים עצמאיים, אנחנו אנשים חושבים, אנחנו לא מריונטות של דילים. ונצביע על פי המצפון שלנו, ולפי האינטרס של מרץ, ולא אינטרסים של בלוקים או דילים. תודה רבה.